ערב טוב אזרחי ישראל, ערב היסטורי. היום נפתח עידן חדש ביחסיה של מדינת ישראל עם העולם הערבי. לפני שעה קלה קיימתי שיחת ועידה היסטורית עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ועם נסיך הכתר של איחוד האמירויות הערביות של אבו דאבי, שייח מוחמד בן זייד. בשיחה הזאת החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. איחוד האמירויות היא אחת המדינות החזקות והמתקדמות בעולם. ההסכם הזה כולל יחסים דיפלומטיים מלאים, הקמת שגרירויות, חילופי שגרירים, השקעות נרחבות שיועילו מאוד לכלכלת ישראל, בייחוד בעת הזאת, הקורונה, אבל בכלל, קשרי מסחר, תיירות, תעופה, כולל טיסות ישירות בין תל אביב לאבו דאבי. מדינת איחוד האמירויות תשקיע בישראל השקעה מאוד משמעותית בפיתוח החיסון לנגיף הקורונה. כמו כן, אנחנו נשתף פעולה באנרגיה, במים, בהגנת הסביבה, בתחומים רבים נוספים. זה דבר מאוד חשוב לכלכלה שלנו, לכלכלת האזור, לעתיד שלנו. ישראל היא מדינת חדשנות מובילה, כוח עולמי עולה, וכך גם איחוד האמירויות, שמורכב משבע אמירויות על גדות המפרץ הפרסי, ביניהם, כפי שאתם מכירים, אבו דאבי וגם דובאי. אנחנו מטפחים את הקדמה, והם מטפחים את הקדמה. אנחנו מטפחים ידע ויזמות, הם מטפחים ידע ויזמות. אנחנו הפכנו מדבר לארץ פורחת, הם הפכו מדבר לארץ פורחת. אנחנו רואים שם את גורדי השחקים, את המגדלים, את מלונות הפאר, את האיים המלאכותיים המרהיבים. אני מבטיח לכם, זה מאוד מאוד מרשים. ואנחנו ראינו גם את החללית שזה עתה שוגרה לחלל. יחד, בכוחות משותפים, ישראל ואיחוד האמירויות יכולים להביא עתיד נפלא, עתיד נפלא לעמנו, למדינותינו, לאזורנו. אני חייב לומר לכם שהשיחה החמה והידידותית עם הנשיא טראמפ ועם שייח מוחמד בן זייד הייתה מרגשת מעין כמוה. זהו רגע היסטורי של פריצת דרך לשלום במזרח התיכון. ב-1979 כונן ראש הממשלה מנחם בגין, זיכרונו לברכה, הסכם שלום עם מצרים. ב-1994 כונן ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, הסכם שלום עם ירדן. וכעת, ב-2020, נופלת בחלקי הזכות הגדולה, אחרי שנים של מאמצים שאני משקיע בזה, וחולם על זה, ופועל למען זה, נופלת בזכותי, בחלקי הזכות הגדולה, לכונן את הסכם השלום השלישי בין ישראל למדינה ערבית, איחוד האמירויות. כבר ב-2009, הדגשתי את הישגי היזמות יוצא הדופן שאני רואה במפרץ הפרסי, והתכוונתי לאיחוד האמירויות. אמרתי אז על הישגים אלה שהם מדהימים את כל העולם והם מרשימים גם אותי. קראתי ליזמים המוכשרים של העולם הערבי לשתף איתנו פעולה כדי ליצור אופק של הזדמנויות ושל תקווה בעבור האזור. תמיד האמנתי שזה אפשרי. ועל כן השקעתי בטיפוח היחסים עם מדינות מובילות בעולם הערבי והמוסלמי. עשיתי זאת באופן עקבי, צעד אחר צעד, במשך שנים. בין היתר ביקרתי באומן, נפגשתי עם נשיא סודן, קיימתי מגעים מדיניים בכל המרחב, שהשתיקה עדיין יפה להם. הובלנו שינוי עצום בקשרים שלנו עם מדינות האזור, והיום השינוי הזה מפשיל להסכם שלום רשמי עם איחוד האמירויות הערבי. ההסכם הזה מלמד על השינוי הדרמטי שחוללנו במעמדה של ישראל במזרח התיכון. בעוד שבמשך עשרות שנים ישראל צוירה כאויב, כמקור של אי-יציבות במזרח התיכון, היום מדינות רבות, רבות מאוד, רואות בישראל בעלת ברית אסטרטגית ליציבות, לביטחון, לקדמה וגם לשלום. ואני מבקש לומר לכם, יהיו מדינות ערביות ומוסלמיות נוספות
שיצטרפו למעגל השלום איתנו. כולנו, אזרחי המדינות המתונות במזרח התיכון, עומדים בחזית אחת, בחזית אחת למען הקדמה, בחזית אחת נגד הכוחות הקיצוניים שמאיימים עלינו ועל שלום העולם כולו. כינון שלום אמיתי הוא משאת נפשנו. שלום ששומר על הביטחון ועל הנכסים העיקרים ביותר לעמנו, שלום שמרחיק את המלחמה ולא מקרב אותה, שלום שמבוסס על שיתוף פעולה כלכלי פורה ועל כבוד הדדי אמיתי. שלום אמיתי, לא סיסמה, שלום מתוך עוצמה, שלום תמורת שלום. גם כאן פרצנו דרך חדשה. שלום תמורת שלום. זהו חזון השלום היחיד שהוא בר קיימה, ואני מחויב לו. אני אומר זאת כמי שראה את מוראות המלחמה. אני אומר זאת כמי שחווה על בשרו את המחיר הנורא של אובדן אח אהוב וחברים לנשק שנפלו בשדה הקרב. ואני אומר זאת גם כמי ששולח את בנינו ובנותינו לחרף נפשם כדי להגן על קיומנו. אנחנו עם שוחר שלום, אנחנו עם שמתפלל לשלום. ולכן אני בטוח, אזרחי ישראל, שביום היסטורי זה, שבו אנחנו מכוננים שלום מלא ורשמי עם מדינה ערבית חשובה, כולכם מברכים על כך. אני רוצה להודות בכל ליבי לנשיא טראמפ, מגדולי ידידיה של ישראל בכל הזמנים, על הבאת הסכם השלום הרשמי בינינו לאיחוד האמירויות הערביות. ואני אומר לתושבי איחוד האמירויות, ובראשם לנסיך הכתר שייח' מוחמד בן זייד, סלאם עליכום, שלום עליכם ושלום עלינו. תודה רבה. ירון אברהם, חדשות 12, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, קודם כל ברכות, כפי שנוהג לומר מגיש טלוויזיה מפורסם. אבל, ברשותך, במשך שלוש מערכות בחירות אתה שבת והבטחת להחיל ריבונות על שטחי יהודה ושומרון. זה למעשה היה אחד הטיקטים המרכזיים שאותם הצגת במהלך השנה וחצי האחרונות. יתרה מכך, אנשיך האשימו את גנץ ואשכנזי שהם מטרפדים את הריבונות, ושאם היא לא תצא לפועל עד נובמבר, מועד הבחירות בארצות הברית, ייתכן והיא לא תצא לפועל בכלל. והנה ערב מתברר אחת משתיים, או שזו אז הייתה אחיזת עיניים לצורכי קמפיין, או שעכשיו אתה כבר מבין שזה לא יקרה במשמרת שלך. במילים אחרות, למה שלא תעמוד כאן ותגיד לציבור, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. הנאום המרשים שלך חוטא לאמת, ואני אגיד לך למה. אחד, משום שהבטחתי גם להביא שלום עם מדינות ערביות, ואתם ביטלתם את זה, גיחכתם את זה, ואמרתם, איך תביא שלום עם מדינה ערבית אם לא תקים מדינה פלסטינית ולא תיסוג לקווי 67? הנה, הוכחנו את זה. אמרתי גם שאני אביא החלת ריבונות בשטחי יהודה ושומרון. אין שום שינוי בתוכנית שלי להחיל את הריבונות, את הריבונות שלנו ביהודה ושומרון, בתיאום מלא עם ארצות הברית. אני מחויב לך, זה לא השתנה. אני מזכיר לכם שאני הוא זה ששמתי את נושא הריבונות ביהודה ושומרון על השולחן. הנושא הזה ממשיך להישאר על השולחן. הוא בכלל הגיע לשולחן בגלל המאמצים שלי. אני עבדתי על כך במשך שלוש שנים, בשיחות אינטנסיביות עם צוותו של הנשיא טראמפ. וברוך השם הבאנו תוצאות. הנשיא טראמפ הכיר בירושלים כבירת ישראל, הוא העביר אליה את השגרירות האמריקנית, הוא הכיר בריבונותנו על רמת הגולן, הוא הכיר בחוקיות של היישובים הישראלים ביהודה ושומרון, ועוד יותר מזה, הנשיא טראמפ הכניס את הריבונות על פי בגשתי לתוכנית השלום שלו. הם שם. זה לא בא במקרה כל זה. זה לא בא כי אנשים, אני יודע, שהיום משביעים כל מיני דברי ביקורת, הם עשו משהו בעניין, הם לא עשו כלום. זה הכל פעולה שאני ביצעתי ופעלתי, ואני מחויב לזה. אבל מלכתחילה אמרתי דבר אחד נוסף. ואם ציטטת אותי, חזרתי ואמרתי את זה, פעם אחר פעם, שיישום הריבונות יעשה אך ורק בתיאום עם ארצות הברית. הצהרת ריבונות ביהודה ושומרון בלי תמיכה אמריקנית, במקרה הטוב לא שווה כלום, ובמקרה הרע, תזיק מאוד להתיישבות וגם למדינת ישראל. עכשיו הנשיא טראמפ, שהוא מגדולי ידידיה של מדינת ישראל, שהכניס את הריבונות לתוכנית השלום שלו לבקשתי, ביקש שישראל תמתין זמנית עם יישום הריבונות.
הוא ביקש להביא תחילה הסכם שלום של ישראל עם איחוד האמירויות הערביות, ואני מאמין גם עם מדינות אחרות. אבל אני לא הסרתי ולא אסיר את עניין הריבונות מעל הפרק, וכפי שהבאתי את השלום עם מדינות ערב, עם מדינה ערבית, אביא גם את הריבונות. אני מחויב לריבונות, אני מחויב לארץ ישראל, ולעולם לא אוותר על זכויותינו בארצנו. אדוני ראש הממשלה, האם לנוכח מהלך שאתה מכנה כהיסטורי, כמה פעמים בנאום שלך, לא ראוי היה שתעדכן את שותפיך הקואליציונים, את ראשי כחול לבן, בני גנץ ודבי אשכנזי, שהם במקרה גם שרי החוץ והביטחון של ישראל, מה זה אומר לגבי כוונות השותפות העתידיות שלך עם המפלגות הללו בצל המשבר? זו שאלה ראשונה. ושנית, לגבי ההסכם עצמו, האם יש כבר לוחות זמנים לכינון קשרי התעופה, החקלאות, הענפים האחרים שההסכם עתיד לעסוק בהם, או שכמו בסיפור הסיפוח, הלוז כאן גמיש? אנחנו קבענו לקיים משלחות בכל הנושאים הללו, משלחות משותפות שתיפגשנה בקרוב, ותכין הסכמים מפורטים בכל אחד ואחד מהנושאים הללו, וכמובן שכל משרדי הממשלה הרלוונטיים ישותפו במאמץ הזה. הייתה בקשה של כל הצדדים לא לשתף אחרים כדי להגיע לרגע הזה ללא תרפודים. אתה יודע, יש מישהו לא מעוניין בשלום הזה. אני יכול להגיד לך, איראן בוודאות לא מעוניינת שאנחנו נתקדם בזה. ולכן הייתה הסכמה משותפת שאנחנו נשמור על זה כדבר, כמובן, דבר שקט ודיסקרטי עד לרגע הפרסום. באותו רגע אני ביקשתי לשוחח עם שניהם, התקנתי אותם, וכמובן הם יהיו שותפים להמשך. כן, בבקשה, מה שאלת? שאלה שנייה? לא, אם חששת שגנץ ואשכנזי ידליקו את ההסכם, ולכן העדפת למדיר אותם, כי... אני אומר לך מה הייתה ההסכמה של הצדדים, ואני פעלתי לפי ההסכמה הזאת, ואני חושב שהיא גם נבונה. הרבה פעמים הסכמים הגיעו ככה, דרך אגב, בדרך כלל הסכמי השלום, כל הסכמי השלום הגיעו באופן דומה, כן. תודה, גילי כהן, כאן 11, בבקשה. ראש הממשלה, שתי שאלות ברשותך. ראשית, כל הבכירים באיחוד האמירויות מדגישים דבר אחד. מדובר בעצירת יוזמת הסיפוח, תוכנית הסיפוח, לא בהשהיה. מה תגובתך בנושא הזה? עוד אמירה מעניינת שיוצאת מבכיר באיחוד האמירויות. הוא אומר שההסכם הזה משמר את פתרון שתי המדינות. האם ברוח החגיגית שאנחנו נמצאים בה כעת, אתה מתכוון לתמוך שוב, בפתרון שתי המדינות, ומה ההשלכות של זה ליוזמת הסיפוח? ושאלה אחרונה, בעניינים פוליטיים. שתי שאלות, די ואותי, ראש הממשלה, בבקשה. בסופו של דבר, היעדר השיתוף של גנץ ואשכנזי מסמל... יותר מהכל, שבסופו של דבר אתה זוכר לבחירות, האם בגלל ההסכם הזה אתה זוכר לבחירות? כן. שאלת כל כך הרבה דברים, אני אנסה לענות על אחד, כל אחד מהם. חד משמעית, יש פה בקשה להמתנה זמנית. זה הסיכום שלי עם נשיא ארצות הברית, וזה הדבר, מה כותבים, מה אומרים במקומות אחרים, זה הכל בסדר, אבל זו האמת, אוקיי? המתנה זמנית, זה הכל, זה מה שאומרים, והנושא לא ירד מהפרק, לא מבחינתי, ואני מרשה לך לשאול גם את הבית הלבן, מה היא תגובתו, ותשמעי, אני חושב את הדברים בצורה מאוד ברורה. עכשיו לגבי תוכנית טראמפ, כן, אני מחויב אליה, לדעתי זה התוכנית הריאלית הראשונה שהגיעה מאז מלחמת ששת הימים להסכם שלום אמיתי שאפשר לחיות איתו. הוא גורע סמכויות מסוימות מהצד הפלסטיני, כמו למשל הוא משאיר את הביטחון לגמרי בידינו, את המרחב האווירי לגמרי בידינו, קובע גבולות ביטחון וגבולות מעשיים בידינו, קובע שיהיה סיפוח של חלק ניכר מיהודה ושומרון. הכל נקבע שם בתוכנית. ולכן אני רוצה להגיד לך, לדעתי זו התוכנית המציאותית. אף אחד לא יעקור מאות אלפי יהודים, לא נפרק יישובים, לא נפרק את ההתיישבות, ונחיל את הריבונות במקומות שהישראלים נמצאים בהם. לכן שום דבר לא השתנה, לא במחויבות שלי ולא בתוכנית הזאת, והתוכנית לא גורעת ולא משנה. את יכולה להגדיר את זה כמדינה פלסטינית, יש כאלה שיגדירו את זה במונחים. אני לא מגדיר את זה, אני קובע, להפך, אני אומר, מה שחשוב זה המהות, לא התוויות. והמהות עונה על דרישות רבות מאוד של מדינת ישראל, ששום תוכנית שלום עד היום לא התחשבה בה. שום תוכנית שלום. עכשיו, האם התקדמנו לזה בגלל תאריך פוליטי? לא. תודה.
בשום אופן לא. אנחנו עובדים על זה בשיטתיות הרבה זמן. הרבה אנשים שמדברים על זה פשוט לא יודעים את ההתפתחות של הדברים הללו, כמה השקענו בזה, כמה אני השקעתי בזה. ואני רוצה להגיד לך שבמקביל אני משקיע גם דברים אחרים. ויש התקדמות מסוימת, אפילו חיובית, בשיחות בינינו לבין כחול לבן. אני מקווה שההתקדמות הזאת תספרי. עלה לערוץ 20, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, ראשית יישר כוח על הסכם מדיני, בהחלט חשוב. לא מעט מהימין בישראל מסרבים לסמוח הערב, לטענתם עבור הסכם מדיני בהחלט חשוב, דחית מהלך מדיני חשוב שבעתיים, שזה בעצם החלת הריבונות. שאלה שנייה, מה הייתה מעורבותם של כחול לבן, לרבות גנץ ואשכנזי, במהלך המדיני? תראה, אני לא דחיתי שום דבר. אני התבקשתי על ידי הנשיא טראמפ, ידיד גדול שלנו, שפעל הרבה למען ההתיישבות, גם למען הסכם, דברים שהם חשובים לנו, כפי שתיארתי את זה, ריבונות בגולן, חוקיות היישובים, הכנסת החלת הריבונות לתוך תוכנית השלום שלו, דבר שלא קרה בהיקפים האלה, בהיקף הזה, אף אחד לא עשה, אבל הוא ביקש. זה לא שאני באתי ואמרתי, אני מתנדב תמורת הסכם שלום. זה לא ככה. יש בקשה, בקשה שלהם, של הבית של הנשיא טראמפ וצוותו, ביקשו. והוא ביקש, איך אומרים, השעיה זמנית, חד משמעית, השעיה זמנית, על מנת שהם יוכלו לקדם את הנושא הזה, והשעיה זמנית היא השעיה זמנית. תודה, אריאל כהנא, ישראל היום.